אהלן חברים וברוכים הבאים למערכת בדקה, הפעם דוחות ונתונים. איך מוצאים דוחות ונתונים במערכת? אז קודם כל, יש לכם כבר פה בתוך המערכת מה שנקרא דוח מנכ"ל, דשבורדים, כמובן שאנחנו מתאימים לכם. כל נתון שתרצו להוציא בתוך המערכת אנחנו יכולים לייצא לכם, בין אם זה כמות פגישות, כמות מחירות, סיבות לסגירת עסקה, כמה לידים נכנסו, מה אחוז המרה, איפה בן אדם עבר בתוך שלב מחירה, כמה אנשים נמצאים בתוך תותח שיחות, משימות. אני יכול לראות פה את כל המשימות של העובדים. אנחנו יכולים לעשות ניתוח לפי מקורות הגעה, כמה מכל מקור הגעה הגיעו, כמה המערכת מתחברת לפייסבוק שלכם, לאינסטגרם, לטיק טוק, ללינקדין, לאתר, להכל. אנחנו יכולים לבוא ולראות את כל כמות הלידים, כמה נכנסו, כמה פתוחים, כמה מחירות יש לכם מתוך כל קמפיין, כמה הפסדים, זאת אומרת כמה לא מעוניינים יש לכם. אם אתם עושים e-commerce אז אפשר לדעת גם כמה אנשים נטשו את העגלה שלכם, ומה אחוז ההמרה שלכם מכל נתון ונתון, מכל קמפיין וקמפיין. נוכל להוציא לכם פה גם דוחות של גוגל, תכף נראה לכם את זה בצורה יותר יפה. כל דוח שתרצו אנחנו נוכל לייצר לכם לתוך המערכת, ובקליק אחד אתם תוכלו לראות פה את הכל בדוח מנכ"ל. אם אתם רוצים דוחות קצת יותר מפורטים, אז יש לנו את זה פה, לוחצים דוחות, כל מה שקשור לקמפיין מודעות בגוגל, בגלל שהמערכת מסתנכרנת גם לגוגל, אתם יכולים לראות פה את כל נתוני השיווק שלכם, כמה כסף השקעתם, כמה אחוז המרה, כמה לידים הגיעו, כמה עלות פר המרה, הכל אותו דבר גם לגבי קמפיין פייסבוק. תוכלו לראות דוח מרכזייה, יש לנו מרכזייה במערכת, נעשה איזה סרטון נפרד, אנחנו יכולים לראות כמה שיחות יצאו, כמה שיחות נכנסו, מי טיפל, מה טיפל, מה משך שיחה ממוצעת של נציג, נוכל לראות פה את כל הקלטות השיחה. יש לנו דוח נציגים, שאנחנו נוכל לראות פה את כל הנתונים של הנציגים, כמה מוציא שיחות, כמה אנשים יש לו בסטטוס, כמה שיחות הוא מוציא ביום, כמה אימיילים הוא מוציא לפי תאריכים. דוח פגישות, אנחנו יכולים לראות כמה פגישות נוצרו לפי תהליכים, לפי איזה שם, מי תהיה הכי הרבה. נוכל לראות פה איזה סוג פגישת הוא הכי הרבה, למתי, מי הקהל ליד, מי הלקוח, הכל אתם יכולים לראות מפה, וזה הכי מהר שיכולתי לעשות את זה, שיהיה לכם בהצלחה.